אהלן חברים, אז עוד סרטון סוליד קצר, אז רציתי להראות לכם היום את פקודת קאט. אז יש לנו כאן בנגדים, יש לנו כאן את העץ הרעתי הזה, ובעצם כאן החוצה הוצאנו איזשהו נגד כזה, אבל הנגד הזה חייב להיות כל הדרך ריבוע. ואצלנו יש לנו תופעה שהוא בכלל מלבן, כי פשוט הרמנו אותו מהרצפה, והוא לא קיבל את האפקט הטרפזי הזה שיש לו פה למעלה. אז מה שאני רוצה לעשות זה להשתמש בפונקציית extruded cut, אז כבר עשיתי את זה על הדור הזה, על החלק הזה, ובואו נעשה את זה כאן, למרות שפה קצת פחות רואים שזה מלבן, זה פחות נורא פה, אבל בואו נראה איך עושים את זה. אז אני בוחר את הפאה הזאת, ואני הולך לעשות עליה סקייץ', בואו נראה לכם את זה מחדש. כן, אז אני נכנס לפאה הזאת, ואני בוחר לעשות עליה סקייץ'. אז הנה פה אני עליה בסקאץ', אני בעולם שלה, ואני הולך לעשות כאן מהפינה הזאת, שימו לב זה מאוד חשוב, אני בוחר את הריבוע. בוחר ריבוע ואני דואג לסיים אותו על הקו הזה. כבר הגדרתי כמה דברים, הגדרתי הוא מתחיל פה והוא נגמר פה. עכשיו, הדבר שלא ידוע זה, אוקיי, איפה נגמר, מה הגובה שלו? אז אני הולך לעשות פה טריק, אני הולך לקחת את הצלע הזאת, וקונטרול לחוץ, ואני לוחץ על הצלע הזאת, ואני רוצה בעצם להגיד שהם equal. רגע? עוד פעם, control על זה, לוחץ control על זה, equal. אופה. עכשיו הם שווים, ושימו לב, לוקח את עצמי למטה פה, אני ב-fully defined, נכון? אז מצוין, הציור שלי גמור, סיימתי בעצם, ואני רוצה לצאת מהסקאץ'. סיימתי. זה היה בסך הכל ציור עזר. מי שבאמת מפריע לי, זה דווקא היצור הזה, או אפילו בוא נעשה את זה, זה יותר נוח לצייר. אז אני הולך לפה ואני שוב עושה סקאץ'. עכשיו, אני רוצה לחתוך מפה את החלק הבעייתי, שוב, פה זה לא כזה נורא, אז אני נכנס בזום לפה, אני עושה עם קו, אני בוחר את הנקודה הזאת, שימו לב, זה מאוד קריטי להצליח לבחור את הנקודה. בחרתי את הנקודה, וממנה אני מוציא את החלק שאני רוצה בעצם לחתוך, אז אני מגיע עד לכאן, אני לוחץ על הגלגלת לראות איפה אני, אוקיי, מצוין. אז אני רוצה בעצם לחתוך את החלק הזה. אני רוצה לסיים פה, בקודקוד הזה. שימו לב שקריטי על לבחור נכון את הנקודות. אז יצא לי טוב שבחרתי את הכי בעייתי, ואני הולך לקצה השני, אופה, ואני בוחר את הקודקוד הזה, וחוזר בחזרה לכאן. מעולה. אז זה בעצם החלק שאני רוצה לחתוך. עכשיו, אם הייתי בוחר ממש טוב, אם הייתי בוחר ממש, לחצי אסקייפ לצאת, אם הייתי בוחר ממש טוב, החלק הזה היה מוגדר לי בצורה חד משמעית, אבל לצערי הוא לא. אז מה שאני רוצה לעשות, בואו ננסה לקחת את זה, אופה. אני רוצה שזה יהיה בדיוק עליו. אז בואו נראה אם אני יכול להגדיר פה איזשהו משהו נחמד. הקו הזה והקו הזה. For construction. לא יודע מה זה אומר, בוא נראה. לא עזר, control Z. אוקיי. אז מה שאני יכול לעשות, משום מה הוא לא הציג לי את הנה, הנקודה הזאת, אופה. והנקודה הזאת, ועכשיו אני אעשה שהם אותה נקודה, ועכשיו זה fully defined. אם הייתי ממש מצליח מקודם, אז הם כבר היו יוצאים טוב, כבר יוצאים ביחד, אבל הייתי צריך לעשות את זה ידנית, אז הנה, יש לי את הצורה הזאת, ואני מזכיר לכם, הגדרתי את הצורה הזאת, את המשולש הזה, שהוא fully defined, וכל המטרה הייתה בעצם לעשות extruded cut. לקחת פה ולחתוך אותו. עכשיו הוא שואל אותי, עד איפה לחתוך? אז מה שאני רוצה, זה לא blind, אני רוצה up to surface, עד משטח מסוים. עכשיו שאלתי מי המשטח. אז מה שאני רוצה זה, תחתוך עד המשטח הזה, ושימו לב שעכשיו הוא ישייף לי את החלק הזה, וי, מצוין. אז כל הדבר הזה נחתך, עשיתי את אותו דבר פה, אתם יכולים לראות פה, זה היה יותר קיצוני, שימו לב לטרפז הזה, הוא ממש, המלבן הזה היה עד הגובה הזה בערך, וזה הסתדר, ונשאר לעשות את זה לשאר הנגדים, לנגד הזה, לנגד הזה, לנגד הזה, לנגד הזה, בסדר? אז זה בעצם היה הרעיון. וזהו, מקווה שהסרטון עזר לכם ככה לעבוד יותר טוב עם הסוליד, זה העץ הרעתי שלנו, ונראה אתכם בסרטון הבא.